יש את השאלות שחוזרות על עצמם, לא משנה אם זה נציגויות, דייר שמרים אלינו טלפון, תתפלאו, גם עורכי דין שאלות, שאני חושב שהגיע הזמן באמת לענות עליהן וקצת uh, לעשות דבנקינג, קצת להפריח את האי הבנה בנושא. השאלה שאני חושב חוזרת הכי הרבה, בהמון ורסיות שונות, זה באיזה שלב צריך מפקח. זו שאלה, זו תהייה, זה חוסר ידע, זה מגיע בשאלות כמו, או באמירות. אנחנו עדיין לא צריכים מפקח. לא הגענו לשלב עדיין שאנחנו צריכים מפקח. אל תדאג, יהיה לנו מפקח כשאנחנו צריכים. קודם אנחנו נסגור את החוזה, או קודם נסיים את התכנון, או קודם נקבל היתר, ואז אה, נביא את המפקח. הש, התשובה הקצרה לשאלה הזו, את המפקח שלכם אתם צריכים אתמול. אתמול הכוונה היא כבר בשלב הארגון או המכרז או ה... לפני היזם. בואו, עדיף, הכי טוב, תביאו את המפקח לפני היזם ובטוח לפני החוזה. לפני שיש לכם את החוזה החתום, צריך את המפקח. אז שאלה, התשובה הקצרה אתמול, התשובה הארוכה היא אתמול. אתמול אבל של מזמן. כי המפקח שם כדי... ללוות אתכם בכל אחד מהשלבים השונים. בשלב המשא ומתן, לדאוג שהמפרט שלכם יהיה כמה שיותר טוב. בשלב התכנון, יש את כל העבודה האדריכלית והתכנונית שמחלקת האדריכלות שלנו עושה. בשלב הביצוע, כמובן, זה אני כבר לא צריך להסביר, וכמובן, בבדק ובמסירה, אז תרימו טלפון, תבחרו מפקח, תעשו את המכרז המפקחים שלכם כמה שיותר מוקדם, זה רק יכול לעזור לכם. שאלה שנייה שהיא קצת אה, קשורה לשאלה הראשונה, אבל גם היא חוזרת הרבה ולצערי היא חוזרת בדיעבד, אה, יותר כמו למה לא עשינו, וזה מה יש כבר למפקח לעשות במכרז יזמים? יש לנו עורך דין, יש לנו מארגן, יש לנו נציגות או אין מארגן, למה אנחנו צריכים לפקח לשלב המכרז. אז אני חושב שעניתי על זה כבר, אבל בואו נרחיב לכם. שלב המכרז זה השלב, זה, זה הרגע שבעלי הדירות יכולים למקסם את התמורות שלהם. זה הרגע שאפשר לבוא בדרישות, זה הרגע שבו היזמים הם קצת יותר נדיבים, הם באים לכבוש את הלב של בעלי הדירות, באים לזכות במכרז, לנצח בפרויקט, פותחים את הכיס. זה השלב שאתם יכולים לבוא בדרישות. ואני חוזר על זה, דרישות. אתם יכולים להעמיד את הסטנדרט שאתם רוצים. והמפקח בשלב הזה, מגיע עם סט של דרישות טכניות, בעצם המפרט הטכני נכתב כבר שם, והוא חלק אינטגרלי מהמכרז. אנחנו מכניסים אותו למכרז כדי שהיזמים יבינו מה הסטנדרט שאנחנו רוצים. עכשיו, ברור, היזמים לא יבואו ויעשו V על המכרז, אם הם, על המפרט. אם הם עשו V, זה אומר שלא ביקשנו מספיק. כי אם כולם הסכימו, אז, אז יכולנו לבקש יותר. הרעיון הוא שלשלוח מפרט טכני שערכנו יחד עם בעלי הדירות, יחד עם הנציגים, שהיזמים יוכלו להגיב עליו. ואז יש לנו עוד כלי לבוא ולעשות השוואה בין היזמים השונים. אנחנו לוקחים את המפרטים שקיבלנו מהיזמים השונים ועושים השוואה. הנה יזם שנתן לנו 15 מטר מטבח, הנה יזם שנתן 12, אחד נתן יותר. אותו דבר למזגנים, מזגן VRF, מולטי אינברטור. יש פה שונות, עושים את ההשוואה. עכשיו, לאו דווקא תבחרו את היזם שנתן הכי הרבה, אבל יהיה לכם עוד פרמטר לפיו אתם יכולים לבחור את היזם. מי נתן את המפרט הטוב ביותר, נותן לכם עוד כלי. אה, טיפ קטן או, או, או סוד קטן, זה אחר כך גם מזרז את העניינים. כי אם הכנסנו את המפרט כחלק מהמכרז, זה אומר... שהמפרט סגור. אנחנו כבר לא צריכים לעשות את המשא ומתן על המפרט. שלב המשא ומתן מתייתר. יש לנו כבר מפרט מוכן. אנחנו עושים את הדרך הארוכה שבסוף היא קצרה. זה נגמר אה, הרבה יותר מהר. זה, אה, אה, אני אוהב את הסדר פה היום. כאילו כל שאלה באמת מובילה לשאלה הבאה, אה, דיברנו על משא ומתן. אז השאלה שמגיעה הרבה מנציגויות, זה, ופה זה בעיקר נציגויות, זה, זה, זה לא שאלה, זה, זה חשש שאנשים מעלים. אם נדרוש יותר מדי, היזם לא יברח לנו? איך ענים לכם על זה? אם, בתשובה חדה, קולעת ופוגעת? לא. היזם לא יברח אם נדרוש יותר מדי. זה המקצוע שלו. היזם יגרום לכם לחשוב שהוא יברח אם תדרשו יותר מדי. זו העבודה שלו, זו המקצועיות שלו. הוא רוצה לגרום לכם לחשוב שהפרויקט שלכם הוא גבולי. הוא רוצה לגרום לכם לחשוב שהוא עושה לכם טובה, שאם לא הוא, אף אחד לא יעשה את הפרויקט. והוא יעשה כל מה שהוא יכול, כי בסוף, כל מטר במטבח זה עוד 2,500 שקל, כפול 100 דירות, זה כסף. הרבה מאוד כסף שהיזם הולך לתת לכם. אז לא. אם נדרוש יותר מדי, יזם לא יברח, אם נדרוש יותר מדי, אנחנו נשיג יותר, אבל ויזם לא יברח. והם, הם, אני, אני מכליל פה את כל היזמים, כל אחד עושה את זה בדרך אחרת, זה לא חייב להיות ברוע, זה יכול להיות בנחמדות, זה יכול להיות בחיוך, אבל הם יכולים להגיד לנציגים, להרים טלפון, תראו, אליהו לוחץ פה חזק, אנחנו מפחדים ש, שבסוף לא נוכל לעמוד בזה, לא יהיה פרויקט, אולי כדאי שתרגיעו אותו, הכנס חתימות עוד רגע, תגידו לו ש, שיתפשר. הכל כשר, אבל לברוח הוא לא יברח. ואם אתם תיתנו לנו את הגב לנהל עבורכם את המשא ומתן, בלי לחץ, ברוגע, יזם מתקשר, דבר עם אליהו, שינשום, אנחנו נוכל להשיג לכם הרבה הרבה יותר. אז התשובה הקצרה, לא, הוא לא יברח. התשובה הארוכה היא, לא, הוא לא יברח. זה מביא אותנו לחלק הרביעי, שגם הוא באמת מאוד מתקשר, כי זה השלב הבא ב... בסדר, זה גם, קצת דיברנו על זה בשאלה הראשונה שלכם, מה העבודה של המפקח בתקופת הרישוי? או אני שומע את זה לצערי מעורכי דין, אין לך פה יותר מדי מה לעשות, ובכלל יזמים אוהבים להגיד את זה, על מה אתה מבקש עשרות אלפי שקלים בתקופת הרישוי? אין לך כאן עבודה. זה פשוט לא נכון. אני אגלה לכם סוד, או לא סוד, אני אספר לכם איך, איך החברה שלנו בנויה. 50% מהחברה שלנו, 50% מהכוח המקצועי בחברה שלנו, זה מחלקת האדריכלות. חברת הפיקוח שלנו היא לא רק הנדסה. יש לנו 50% מהחברה זה אדריכלות, כי 50% מהפרויקט שלכם הוא אדריכלות. תחשבו על זה, פרויקט התחדשות עירונית בין 4 ל-10 שנים, כאשר חלק גדול מזה זה תקופת הרישוי. אמר לי מישהו, עורך דין בכיר, ש... אנחנו אחת המדינות היחידות בעולם שלתכנן בניין לוקח יותר זמן מלבנות אותו. ואתם חייבים את הליווי הזה. אז התפקיד, אם השאלה היא מה העבודה שלנו בתקופת הרישוי, או האמירה היא אין לכם מה לעשות, תן לכם קצת טעימה על מה אנחנו עושים בתקופת הרישוי. דבר הראשון והכי בסיסי, והיום יש כל כך הרבה פרויקטים שנמצאים בתסבוכות בגלל זה, זה לבוא ולבדוק שמה שהבטיחו לבעלי הדירות בחוזה ובמפרט מתקיים בתוכניות. זה נשמע טריוויאלי, אבל תתפלאו כמה זה לא קורה בפועל, והיום כשמגיעים אלינו פרויקטים של פינוי-בינוי מהדור הראשון, מאלה שרק תוכננו, התוכניות של ההיתר לא תואמות את החוזה. הבטיחו שיהיה... שתי בניינים של עד 22 קומות, ופתאום העירייה דרשה 30 קומות ו-12 קומות, או 12, 30 ו-14, זה אותו מספר קומות, אבל זאת לא ההתחייבות החוזית. אז קודם כל, זה בדיקה של ההתחייבות החוזית, של סעיפי התכנון בחוזה. לוקחים אותם, מתמצתים אותם, מרכזים אותם בתוך בקרת תכנות, ומוודאים. סעיף-סעיף, שהדברים האלה מתקיימים בחוזה, שהדירות... קיבלו את התוספת שהבטיחו, שהמרפסות שם, שהקומות, הכיווני אוויר, החניות, המרפסות, מספר המעליות, הלובים, חומרי הגמר, זה באמת המון. זו עבודה שהיא היא, היא סיזיפית, היא מתודית. בודקים חוזה, בודקים תוכניות, משווים ומוודאים שהכל קורה. אז זה הבייסיק. בנוסף, אנחנו כמובן חייבים לבוא ולבדוק שזה התוכניות הטובות ביותר, שזה תוכניות שמשרתות אתכם, בעלי הדירות, ולאו דווקא רק את היזם. עכשיו, הדבר הזה, זה לא חד פעמי, זה בשינוי תב"ע, זה בהפקדה, זה בהגשה להיתר, זה בקבלת היתר. זה ongoing, זה לאורך כל חיי הרישוי, זה לא כל הזמן, זה כל כך, מודש, כל כמה חודשים זה קם ועולה, אבל זה מאוד חשוב, לדעתי, קריטי לא פחות מתקופת הביצוע. כי תקופת הביצוע, בואו בוא נודה על האמת, אם יש קבלן טוב, אם יש יזם טוב, התפקיד שלנו הוא לוודא, לעדכן, אה, אה, לתת את השקיפות, אבל בתכנון, זה מתפספס כל הזמן, וגם אם זה לא עניין של אה, אה, חוסר רצון או טעות, אלא מגיעה דרישה של העירייה, והיום אנחנו רואים את זה בהמון פרויקטים, הגיעה דרישה של העירייה לשנות משהו, במיוחד בפרויקטים של פינוי-בינוי. והשינוי הזה מתקיים, והיזם עושה את זה, אבל לא מעדכן את בעלי הזכויות בקרקע, כשמגיע שלב ההיתר או מגיע שלב הביצוע, נוצר חוסר אמון. באים ורואים את השינוי, אנחנו לא הסכמנו, ישר חושבים שהיזם עשה את זה לטובתו. מאוד חשוב שיהיה את, ה, את הפונקציה הזו של אדריכל מטעם בעלי הדירות, שמועסק על ידי חברת הפיקוח. כלומר, הוא שם מההתחלה ועד הסוף, שמייצג אתכם. זה בגדול השאלות העיקריות שמגיעות הרבה, בטוח שיש עוד אלף, אתם יודעים מה זה אפילו לא השאלות העיקריות, זה השאלות שאני אענה לכם היום. אני רוצה לגעת בסוף באיזשהו טיפ שנתקלתי לאחרונה בריאיון מפקח שעשו לי, ששאלו אותי בן כמה אתה. בין... עכשיו, פעם היו שואלים אותי למה בן כמה אתה. זה היה תקופה של פחות שיער לבן בצדדים, פחות זקן, פחות קמטים. ואז הייתי בטוח ששואלים אותי, אתה נראה צעיר מדי. שאלו אותי, בן כמה אתה? ושאלתי אותם, למה? למה אין אתכם בן כמה אני? ואמרו לי, אנחנו רוצים לראות שאתה תהיה איתנו עד סוף הפרויקט. ואז נפל לי האסימון. גיל המפקח הוא מאוד קריטי. מצד אחד, מאוד חשוב שיהיה לכם מפקח שיוכל ללוות אתכם עד סוף הפרויקט, ולא ימצא את עצמו חמש שנים לתוך הפרויקט, שזה שלבים עדיין... באמצע, פרויקטים היום בממוצע. אני חושב שהנתון האחרון שראיתי היה מעל עשר שנים. אז חמש שנים מנוחות באמצע הפרויקט, אתם רוצים לוודא שיש לכם מפקח שמצד אחד יוכל ללוות אתכם עד הסוף. מצד שני, באמת חשובה למה בן כמה אתה. אה, שלא יהיה צעיר מדי. ובואו נודה, אתם לא רוצים מפקח שיתגלח על הזקן שלכם. אתם לא רוצים מפקח שעם כמה שאנחנו תומכים במשרתי המילואים, אני בעצמי... טוחן, אבל שיש מישהו שיהיה שם וייתן את המענה ואת הגב, גם כשעושים מילואים, גם כשחולים, גם כשטסים לחול, אתם לא רוצים one man show, אתם רוצים לוודא שיש פירמה, חברת הנדסה גדולה, שיודעת לתת לכם את המענה, שיש למחלקת תכנון, מחלקת ביצוע, אבל גם לא תיעלם לכם באמצע הפרויקט. חברים, תודה שהאזנתם, צפיתם, ניפגש בפרק הבא.